סיימתי. סיימת? תראי אם זה עבר לך מאחורה. גם עם קבוצת מוזיאוניר. מה שבעיקרון מאוד ייחודי במוזיאוניר זה שבעצם מלמדים אותנו על העבר ומלמדים אותנו על מקרים חשובים, מלמדים אותנו על מושגים למשל. ומה שעוד מיוחד פה זה שאנחנו מייצרים דברים בשיעור הזה ושמים אותם ברחבי בית הספר כדי שילדים שלא נמצאים פה יוכלו להשאיר את הידע שלהם ולראות את זה. קבוצת מוזיאוניר אנחנו תורמים, זאת אומרת, לבית הספר בפסיפסים ובכל מיני עבודות שיהיה לנו יותר נעים לבוא לבית ספר, יפה ונחמד. שמי עדי ואני בקבוצת מוזיאוניר. עכשיו אנחנו עובדים בפסיפס ואנחנו אחר כך נעבור להדבקה.